לידה היא יכולה וצריכה להיות רגועה ומעצימה. אני יודעת, אני חוויתי את זה בעזרת לידת היפנוברת'ינג שאני ילדתי בשיטה הזו. מה זה בעצם היפנוברת'ינג? השיטה הזו מבוססת על כוחו של התת מודע. בימינו כולנו מודעים כבר לכוחו של התת מודע, עלינו, לשינוי חשיבה על החיים, הסתכלות חיובית וכו'. זו שיטה שהיא מבוססת באמת על מחקרים שמראים שלמחשבה יש השפעה פיזית. הנה, תעצרי רגע, תחשבי על משהו, תעצמי עיניים, תחשבי על משהו שמשמח אותך. מה זה עשה לך בגוף? נסי להקשיב לעצמך. מה זה עושה לך? מאוד הגיוני שזה עושה התרחבות בגוף, נעים, הכתפיים הולכות אחורה, חיוך עולה על השפתיים. שימי לב, איך מחשבה קטנה על משהו שמשמח אותי, מיד גורם לי לתגובה פיזית. ככה גם כל דבר בחיים, וככה גם בהיפנוברת'ינג. מתרגלים בעצם בעזרת דמיון מודרך עמוק, ובעזרת רגיעה עמוקה ומדיטציות, שינוי התפיסה שלנו בנוגע ללידה. מדיטציות, גם אותי זה לחיץ בהתחלה. רגיעה עמוקה, מה זה? אימא'לה, אני צריכה לשבת עכשיו ככה כל הזמן? ממש לא ככה. זה באמת אפשר להתחבר לזה, וזה מתרגלים את זה כל יום, רבע שעה, חצי שעה, ורואים איך לאט לאט זה עושה שינוי אצלנו במוח ובגוף. ככה יוצא שבאמת ללידה מגיעים עם המון הקשבה פנימית, והמון אמונה בגוף שלי וביכולת שלי ללדת. אני יכולה לספר לכם על עצמי שאני נורא סבלתי מצירים כל החודש התשיעי, ולא נסעתי אפילו פעם אחת לשווא. למה? כי בזכות התרגול של ההיפנוברת'ינג אני ידעתי להקשיב פנימה ולהבין שעוד לא הגיע הרגע. ולבאמת היו צעירים שהראו אותי משינה והכל שאומרים סעי לבית חולים, במיוחד בלידות חוזרות. אבל לא, אני באמת הצלחתי להקשיב פנימה וידעתי להגיע לבית חולים בזמן, והייתה לי לידה רגועה ומעצימה. אני אמשיך ככה בעוד נקודות קטנות מהלך השבועות הקרובים להסביר לכם כל פעם עוד קצת על ההיפנוברת'ינג. פה זה היה טעימה קטנה מהבסיס של ההיפנוברת'ינג, על כוחה של המחשבה שגורמת אצלנו לשינוי פיזי והקשבה פנימית מאוד גדולה. שיהיה יום נפלא.